אני רוקדת כבר 8 שנים, וזה כיף מטורף. אני רוקדת ועושה את זה בצורה מקצועית, ואני רוצה להתמקצע. אני הישגית, אני תחרותית, אני נוסעת רחוק. כבר 8 שנים אני נוסעת מחיפה לתל אביב. ובשביל להגיע רחוק צריך לנסוע רחוק, ואנחנו נוסעים לחול. היינו בווגאס, היינו בוושינגטון, הייתה חוויה מטורפת, נוצצת, שמלות נוצצות, תסרוקות, איפור, רקדנים מקצוענים, מסיבה אמיתית, מטורפת. ואם את רוצה להתמקצע ולהגיע רחוק, מגיעים לסטודיו בוטיק של אלי מזרחי, ומשם השמיים הם הגבול.